בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שאלו מה זה להכין מנעלים לשכינה. להכין מנעלים לשכינה זה באמת זה מושג מהקבלה והחסידות, מושג מאוד עמוק. בכללות זה לשון משל על כל סדר העבודה של הדור שלנו, והמנעלים הם מכסים את הרגליים, את העקביים. ואנחנו נקראים מקפיצה דמשיחה, ואנחנו צריכים לתקן את המנעלים. עיקר עבודת התיקון המנהלים זה שעל ידי שבזמני הסתרה, בזמני צמצום וחושך, אנחנו מתחזקים באמונה ומשתדלים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, על ידי העבודה הזאת נעשים מנהלים לשכינה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.